עכשיו, אני, היום היה לי, הגעתי למשרד, טלפון ראשון, קשרת איזה גברת אחת, חודש חמישי, היא בבית חולים עכשיו, והיא בת 45, עם הריון, הריון לא מתוכנן לגמרי. הבן שלפני כן הוא כבר בן 10, בכלל לא חשבה שהיא אי פעם עוד תהיה בהריון, פתאום נפריזה בהריון, ועשו לה בדיקה, ראו, התינוק אנמי. אז אומר לה הרופא, תעשי הפלה, מה את צריכה את זה? בת 45 וזה, מה את צריכה? אז היא התקשרה אליי. אמרת, תשמעי, זה רצח, מה זה הדיבורים האלה? אנמי, תנו לו מנות ברזל, מה? תנו כמה מנות דם, תעשו אותו שלא יהיה אנמי, מה? לא, אז אני שומע, אתה אומר לה ברקע, אם זה היה, אם את היית אשתי, אומר לה הפרופסור הזה, אני הייתי בוחר, לא, אני לא חכה רגע, מה צריכה את זה? אז, ואז הוא אומר לה שם, במה, הרב הזה אומר לה ככה, ואם הוא יצא, אם הוא יצא לו בסדר, מה הוא יגיד לך? ואמרתי לה, ואם הוא כן יצא בסדר, מה הוא יגיד שהוא הרג מישהו? עכשיו, תראו, אני מקווה שהיא לא הפילה. נשמעה שהיא אמינה, אבל תחשבו עכשיו, אוקיי. נאמר עכשיו, הילד הזה עתיד להיות רשע גדול. עשיתי טוב או לא עשיתי טוב? עשית טוב בכל מקרה. עכשיו הוא היה רשע גדול ויצא ממנו צדיק גדול אחר כך. עשיתי רע או עשיתי טוב? החשבונות האלה אין להם סוף ואין להם תכלית. נכון? נכון? לכן, התפקיד שלנו הוא לעשות באותו רגע מה שצריך לעשות. באותו רגע צריכים להציל את הילד הזה, כי הילד הזה זה נשמה יהודית שצריכה לרדת לעולם וצריכים להציע אותו על החשבונות האלה. זה נקרא בכבשי רחמנה מלאך. אל תעשה חשבונות, בכל מי שעושה חשבונות יוצא מהתמימות הראויה וזה לא טוב.